So I tell him, give me a new set of clubs. Now, we don't stuff, but on this program... אוקיי, תקשיבי, הממיר שלי לא עובד. אין לי קוד. לא, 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 אל תעביר אותי. אוקיי. Now, the word skewered is sometimes used in barbecue parlance to... Place your hands over your knees, turn them out. You're learning how to twerk. 5, 6, 7, 8. רגע, אל תנתקי, לקחתם את זה עם תוספת? אני עסוקה, אולי תבואו אליי. אוי, זה לא יוצא לי. רגע, זה עוד דבר האחרון שיש לי להגיד. נכון הכלבים? אז עברתי שלב היום. שלום, אפשר לדבר עם יואב בבקשה? מדבר. אני רוצה לעניין אותך בבקשה בתרומות. אנחנו תורמים לקבר רחל הקדושה אימנו בהר המירון. תרגיע אותי, בבקשה לא להציק לי, לא תודה. אבל רגע, יש לי רק שאלה אחרונה. רחל אימנו. אפשר לדבר עם ירון? כן, מדבר יואב. My friend's name is Hila and my name is Zeresh. זרש? Yes, that's name? Yeah, the friend's name is Hila and my name is Zeresh. אוקיי. הלו? בני ישראל, אחים ואחיות. לא תודה.